חבר הכנסת יצחק קרויזר, ואחריו חבר הכנסת קלנר. הוא צריך לצאת לנמק אחרת את הייטלפון, הוא צריך לצאת לנמק פטור מחובת הנחה. תודה רבה אדוני היושב ראש, אני רוצה רגע לעשות איזו הפסקה ומעבר חד, ובשם כולנו להתפלל לרפואתו המהירה של אברהם נוח בן יהודית, האבא של שני הילדים שנרצחו בפיגוע ביום שישי, שהמצב הבריאותי שלו מחמיר. אני רוצה להקריא פסק דין של אהרון ברק משנת 2005, שזה יום תקופת הגירוש מגוש קטיף, שזה היום שאנחנו מציינים פה כאן בכנסת, כנגד חוסמי כבישים. חופש הביטוי אינו היתר להתפרעות. חופש הביטוי אינו מגן על החופש לשתק את המנגנונים לאכיפת החוק ולהביא לקריסתם. חופש ההפגנה אינו מגן על החופש לעצור את המדינה ולסכן את ביטחונם של הפרט והכלל. אלו הם דבריו של אהרון ברק. הימין האידיאולוגי תמיד נהג בממלכתיות. כך נהג מנחם בגין באצילות כשבן גוריון נתן את ההוראה להפגיז את האלטלנה שעמדה מול חופי הארץ, כשפסק בזמנו מנחם בגין, לא תהיה מלחמת אחים, וכך הוא מנע מאנשי אצל תגובה. וכך גם נהגו אנשי גוש קטיף ב-2005 כשעזבו את ביתם באצילות אל מול החורבן האישי, הפרטי והמשפחתי, אל מול השבר הגדול של התרסקות עמל חייהם. חופש הביטוי איננו לשרוף את המועדון על יושביו, כפי שעושים עכשיו קומץ אנשי שמאל שמנסים להבעיר מדינה שלמה ומסרבים לקבל את דעת הבוחר. חופש הביטוי הוא לקבל את הכרעת הרוב, לצאת להפגין כשכואב, אבל לחשוב על השורה התחתונה ולנהוג כך מתוך בחירה ואחריות לאומית. אותה אחריות שנהג בה מנחם בגין זיכרונו לברכה, וכפי שנהגו אנשי גוש קטיף, שמה שעמד לנגד עיניהם, שלא תהיה מלחמת אחים. אבל כן, לענייננו, יהיה איזון בין הרשויות, כי אין לנו ארץ אחרת. תודה רבה.